ערב טוב לכולם. לפני 5 דקות הודיעו לי מהו הנושא של השיעור. אז גם לי זה היה הפתעה, ברוך השם. אז נדבר קצת על הנושא של השיעור, ואחר כך בעזרת השם נמשיך גם על ענייני, כמה נקודות ששייכות לחג הפסח. קצת נתבונן בפנימיות של החג, מה המהות הפנימית של חג הפסח. אבל מכיוון שאמרו לי לפני 5 דקות שהנושא של השיעור זה היופי הפנימי על פי הקבלה, אז אמרתי, אז צריך לדבר על זה. אז צריך לדבר על הנקודה הזאת, כי באמת היא נקודה חשובה, נקודה חשובה מאוד. בספרים הקדושים, כתוב את זה הרבה מאוד בספרים הקדושים, שבאמת יש הטעיה, בעולם יש הטעיה, ונראה כאילו הצורה החיצונית היא באמת הצורה היפה. אומר רבנו הארי הקדוש שהיופי האמיתי זה לפי ההארה של הנשמה שבאדם. לכל יהודי, אנחנו אומרים את זה בבוקר בברכות השחר, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי וכו'. אנחנו מודים פה על משהו, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על משהו. על מה אנחנו מודים בעצם? כשאנחנו אומרים אלוהי נשמה שנתת בי, על מה אנחנו מודים? אומר רבנו הארי הקדוש בספר שנקרא שער הכוונות, שהיהודי מודה לקדוש ברוך הוא על הנשמה האלוקית שנתן בתוכנו. זה לא דבר פשוט לזכות בנשמה האלוקית, זה מתנה, זה מתנת חינם. הקדוש ברוך הוא בחר, הוא בחר בנו מכל העמים, והוא נתן לנו את הנשמה הזאת, נתן לנו את התורה, נתן לנו את הנשמה הזאת. מה המשמעות של הנשמה הזאת? לצערנו הרב, עדיין אנחנו לא מכירים אותה, עדיין אנחנו לא חיים אותה בשלמות. אנחנו רוצים, אנחנו משתדלים, אנחנו שואפים להכיר ולהאיר בתוכנו את הנשמה האלוקית. אבל רבנו הארי הקדוש, תודה רבה, רבנו הארי הקדוש מגלה לנו סוד. לכל יהודי יש מתנה הכי גדולה בעולם, וזה חלק אלוקה ממעל, זה אור אלוקי שנמצא בתוכנו. רק מכיוון שעבר על כל אחד מאיתנו מה שעבר, וכתוב שהעולם הזה למה הוא עגול, כי אדם מסתובב, עובר הרבה סיבובים בעולם הזה, וכל הסיבובים, כתוב בספר ליקוטי מוהר"ן, כל הסיבובים זה להגיע לזכות להכיר את הנשמה האלוקית שבתוכנו. אין מציאות של עושר, של שמחה, של מנוחת הנפש, של הערה פנימית יותר גדולה ממה שאדם זוכה, כשהוא זוכה להרגיש קצת את הערת הנשמה שבתוכו. אומר הרמח"ל, שהיה אחד מגדולי ישראל לפני כ-270 שנה, כידוע, הוא ידוע בספר שלו, מסילת ישרים, ובאמת לרמח"ל יש עוד הרבה ספרים בקבלה, ספרים מאוד עמוקים, ואומר הרמח"ל שיסוד בריאת האדם, הוא מחדש לנו חידוש, זה כתוב בספר מסילת ישרים. אומר הרמח"ל, לא נברא אדם אלא להתענג. השורש שכל בריאת האדם, אנחנו מחפשים תמיד תענוגים. מדוע אנחנו מחפשים תענוגים? כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אנחנו לא אשמים בזה שאנחנו מחפשים תענוגים. הרמח"ל גילה לנו יסוד מאוד עמוק. יסוד בריאת האדם זה בחיפוש תענוגים. אומר, מוסיף הרמח"ל, בשביל הניסיון, כדי שיהיה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה מלחמה, שיהיה התמודדות בין היצר הטוב ובין היצר הרע שבעולם ובתוכנו, כדי שיהיה מלחמה, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו יצר טוב ויצר רע. הוא באמת, מה מהות כל המלחמה של הטוב והרע? בהסתכלות פנימית ושורשית, איפה אנחנו, לאן אנחנו שואפים לחפש את האושר ואת התענוג של החיים שלנו? האם אנחנו מחפשים את זה פה במציאות העולם הזה, או שאנחנו לוקחים את זה ומחפשים את זה בקדושה, אם זה בתורה, אם זה בתפילה, במצוות, במעשים טובים, שכל זה, כל התורה זה בעצם דרך, זה דרכים, זה כלים, זה עצות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להרגיש את התענוג של השם. לכן אומר הרמח"ל, התכלית של האדם זה לא נברא אדם אלא להתענג על זיו השכינה. להתענג על זיו השכינה,
הכוונה לגלות את הנשמה האלוקית שבתוכנו, לגלות את האור הזה. אומר הרמח"ל, כשאדם זוכה להרגיש את הנשמה האלוקית שבתוכו, אז כמה זה יותר גדול מכל תענוגי העולם הזה? בכמה זה יותר גדול? אומר הרמח"ל, פי מיליארד, פי 10 מיליארד, פי 100 מיליארד. אומר, לא, זה לא פי מיליארד, זה פי אינסוף. מה הכוונה פי אינסוף? מה המשמעות של להגיד פי אינסוף? מסביר הרמח"ל נקודה מאוד עמוקה. אין בכלל שום השוואה בין תענוגים הגשמיים לתענוגים הרוחניים. כשזוכים להרגיש את ההערה של הנשמה האלוקית שבתוכנו, זה פי אינסוף מכל התענוגים של העולם הזה. וזה פלא גדול מאוד, פלא גדול מאוד. היהודי, מה זה המהות של, של האדם היהודי? המהות של האדם היהודי זה אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. אתה נתת לי נשמה אלוקית. זה מתנת חינם שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו. אבל אומר הזוהר הקדוש דבר פלא, דבר פלא. אנחנו רואים בדור שלנו בעצם את התופעה הכי נפלאה בבריאה. אנחנו רואים, המבוגרים מאיתנו יכולים לזכור, לפני 30-40 שנה כמעט ולא היו בעלי תשובה, כמעט ולא היה מציאות של בעלי תשובה. הבעלי תשובה הראשונים שחזרו לפני 30-40 שנה, אז הם לא היו יכולים להישאר לגור במקום המגורים שלהם. הם היו חייבים לעבור לאיזו סביבה חרדית, כולם הלכו או לבני ברק או לירושלים. למה? מדוע? בכיוון שלפני 30 שנה, 35 שנה, לחזור בתשובה, זאת אומרת, זה מתייחסים אליך בערך, בערך, כמו אל איזה אבם שצנח באמצע השכונה. עכשיו נפלה חללית פה, יצא איזה יצור עם קרניים, עם כל מיני, המשדר כל מיני צלילים מיוחדים, משהו כזה זה נקרא בעל תשובה לפני 35 שנה. זה לא היה מציאות בכלל מוכרת. האדם לא היה יכול לחיות, כי היו מסתכלים עליו בצורה כל כך מוזרה, היו צריכים לה... ואנחנו רואים מאז ועד היום, ברוך השם, אנחנו רואים איך שהאור, הדרך, התשובה מתעוררת בצורה עצומה. אבל הזוהר הקדוש אומר לנו דבר מאוד מעניין. התשובה היא דבר והיפוכו. מה הכוונה דבר והיפוכו? יום אחד, לפני שאדם חוזר בתשובה, 5 דקות לפני שאדם מקבל את ההתעוררות של התשובה, הוא בכלל אפילו לא חושב על הכיוון הזה. החיים שלו בתכלית ההפוך, בתכלית ההפוך. זה אפילו אדם לא מתנגד לתשובה, אין לו שום קשר. סיפר לי, לפני כמה חודשים הגיע איזה בחור מאוד נחמד, בערך בן 26, אחרי שיעור בירושלים, הוא אמר לי, אולי אתה יכול לענות לי על איזה שאלה, יש לי קושייה. אמרתי לו, תשאל, ואם אני אוכל, אני אענה לך. הוא ספר לי סיפור, אמר לי, תראה, אני לפני שנה חזרתי בתשובה, ברוך השם, אני שמח, אבל יש לי שאלה. אומר, אני עד לפני שנה, אמר, אני חילוני גמור. מה זה חילוני גמור? אומר, חילוני גמור זה אין לי שום מחשבה בכלל על, לא על תורה, זה לא מעניין אותי, זה לא משנה לי בכלל, כלום. בכלל לא, זה גם לא מפריע לי, כי אין לי שום מחשבה על זה. אומר, ואני, הייתי שייך לחבר, היה לי חברים, אני והחברים שלי, אנשים מאוד מאוד מסודרים, ואנחנו החלטנו לעשות 5 ימים באילת. אומר, מה זה 5 ימים באילת? אנחנו מסודרים, הכל מסודר, המלון, כל ערב, איפה להיות, איפה, הכל. נסענו, החלטנו לנסוע בשבת בבוקר לאילת. למה לנסוע בשבת בבוקר? רק אחרי זה הוא הבין, השבת היא מקור הברכה, אז הם רצו להמשיך ברכה על כל הנסיעה, על כל השיעות באילת, אז הם נסעו בשבת בבוקר. זה כבר הנשמה היהודית יודעת, כי היא מקור הברכה. הוא אומר, אנחנו נוסעים, הגענו לכביש הערבה, מי שמכיר קצת את כביש הערבה יודע, זה 180 קילומטר של מדבר, מימין ומשמאל, זה מדבר. הוא אומר, אנחנו נוסעים בכביש הערבה. הוא אומר, אחרי 30 דקות של נסיעה, פתאום אני מתחיל לדבר עם החברים שלי, אתם יודעים משהו על הקדוש ברוך הוא? פתאום הוא שואל אותם, הוא אומר להם שאלות. אתם יודעים משהו על הקדוש ברוך הוא? מה זה אומר? מה זה אומר להאמין בו? איפה הוא נמצא? כן נמצא? הוא רוצה בנו? בחר בנו? הוא אפילו לא ידע, הוא מספר לי, אפילו לא ידע. החברים שלו בהתחלה אמרו, אולי המדבר ישרה אליו איזה רוח ממרומים, הם לא ידעו אפילו איך להתייחס לדבר הזה.
אז הם אמרו לו, תשמע, אנחנו לא חושבים שזה כל כך שייך. זה לא מתאים עכשיו לשאול את השאלות האלה. אז הוא חשב רגע, הוא ככה מספר לי, הוא אומר, חשבתי רגע, אמרתי, נכון, הם צודקים, באמת זה לא מתאים לשאול את השאלות האלה. שתקתי. עבר עוד 10 דקות, עוד פעם אני מתחיל לשאול אותם את השאלות האלה. אחרי שעה שאני כבר לא עוזב אותם, הם אמרו, תראה, אנחנו מכירים, אנחנו נגיע לזה, יש שם מרפאות, אנחנו נברר על איזה פסיכולוג, אנחנו בעזרת השם נקשר אותך עם איזה פסיכולוג, ואלת, יש פה משהו נפשי, מה עכשיו אתה, מה נפל לך לראש, אולי זה בעיה נפשית? אמר, חשבתי רגע על מה שהם אומרים, אמרתי, אולי זה באמת בעיה נפשית? אמרתי, טוב, יותר טוב שאני אשתוק. שתקתי, ככה הוא מספר לי, שתקתי. הגענו ביום שני שהיינו על החוף, הגיעו לשם איזה שתי חסידי ברסלב לעשות הפצה. איך שראיתי אנשים עם פאות, סקנים על החוף, כיפות, אמרתי, ישר שלה, ניגשתי, אמרתי להם, תגידו, אתם יכולים לספר לי משהו על הקדוש ברוך הוא? הם אמרו לו, בטח. אומר, ישבתי איתם איזה שעתיים על החוף, מאלת, עליתי לירושלים, ועכשיו אני בישיבה בירושלים. אומר, תראה, אני מאוד שמח, הכל טוב לי, רק תסביר לי, אומר לי, תסביר לי רק מה קרה. מה קרה בכביש הזה? איך זה פתאום צנח עליי הדבר הזה? אומר, 5 דקות לפני זה, בכלל לא חשבתי על הדבר הזה. פתאום צנח עליי. אמרתי לו, תראה, כמה תשובות יש בדבר. דבר ראשון, יש ספר מאוד מאוד חשוב בחסידות, שאחד מגדולי החסידות, קראו לו רבי צדוק הכהן מלובלין. הספר הזה נקרא צדקת הצדיק, ספר מאוד עמוק בחסידות. אומר רבי צדוק, שיש זמן, אומר דבר נפלא, אומר, יש זמן שהקדוש ברוך הוא קורא לכל יהודי. פתאום יהודי מקבל בת קול. אבל באותו רגע שהוא מקבלים את הבת קול, האדם בעצמו לא יודע. הוא אומר, רגע, מה זה? אתם יודעים על מה מדובר, אבל ברגע שהאדם מתחיל לקבל את הבת קול הפנימית, אז זה כל כך באמת באמת, זה כל כך עוצמתי בתוך הנפש, בתוך הלב של האדם, אז באים אומרים לו, תשמע, יש לך בעיה נפשית, אנחנו נעזור לך, אז אל תפחד. האנשים עברו משברים נפשיים יותר קשים, ההורים שלו אומרים לו, תשמע, אתה השתגעת, אשתו אומרת לו, לא התחתתי איתך על דעת זה, מה אתה, אמרת לי שאתה איש מחשבים, מה פתאום עכשיו אתה מדבר איתי לחזור בתשובה, מה קרה, אתה השתגעת, מה? משהו קרה פה? הרואים פלא, כשזה מתחיל להתנוצץ בלב האדם, זה כבר לא יעזור שום דבר, זה כבר לא יעזור, האדם זה כוח פנימי כל כך חזק, זה כוח פנימי כל כך חזק, מדוע? בעזרת השם בהמשך נדבר למה זה כל כך חזק. באמת, זה אור של הנשמה. האור של הנשמה, אנחנו בעצמנו לא יודעים מאיפה זה בא. זה מאיפה ההערה הזאת היא באה. אנחנו רואים, הדור שלנו, זה ברוך השם. באמת, בתקשורת לא מודיעים על זה. אבל במהדורת החדשות הם החליטו, אנחנו לא מודיעים על המהפכה האמיתית שקורית במדינת ישראל. את כל האידיוט שבעולם הם מודיעים, זה שכל עם ישראל ברוך השם מתעורר בתשובה עצובה, זה לא מודיעים בתקשורת. הם חושבים, אם הם לא יודיעו, אז זה לא יקרה. אבל כתוב, רבי דוד המלך אומר בתהילים, יושב בשמיים, ישחק למו. יושב וצוחק. הוא מחזיר את כל עם ישראל בתשובה. כולם מדברים על נתניהו, לפיד, זה ככה, יקרה ככה. ואתה מקשיב לך, עוד מחזיר בתשובה. עוד אנשים מחזיר בתשובה. אבל אומר רבי צדוק, בספר הזה שגמרנו קודם, הזכרנו, אומר צדקת הצדיק, אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, הוא באמת, דרכו של הקדוש ברוך הוא לשלוח את האדם היהודי לעשות סיבובים בעולם. אדם מסתובב, אדם בגיל, השתחרר עכשיו מהצבא, אומר, זהו, אני יודע, מגיל 15 אני חולם על זה, כבר התפללתי גם לקדוש ברוך הוא הזה, אני צריך לנסוע לגואה, זהו. תכלית הבריאה זה שאני אהיה בגואה. ככה אני קיים את תכלית הבריאה. אומר רבי צדוק, הוא באמת לאמיתה, הוא צודק. זה באמת תכלית הבריאה. הקדוש ברוך הוא שתל ניצוצות קדושה. ככה כתוב בספרי המקובלים. יש ניצוצות קדושה בכל מקום. איפה, אומר רבי צדוק, אם יהודי חוזר בתשובה ומתקרב לקדוש ברוך הוא, מתברר למפרע שכל תנועה, וכל פסיעה שהוא עשה בחיים, הכל היה בשליחות של הקדוש ברוך הוא. רק הוא לא ידע את זה. אחד, שלחו אותו, סיפר לי, ידיד טוב שלי, אמר לי, אני הייתי במסיבות טבע, הייתי מארגן, מסיבות טבע בנפאל.
זה מה זה, שאלתי אותו, מה זה מסיבות טבע בנפאל? אז אני לא ידעתי את זה, שכמו שיש בקבלה ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, גם במסיבות טבע בנפאל יש ארבע עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. יש עשב, אתה עולה לעולם היצירה. יש אבקה, אתה עולה לעולם הבריאה. כדור, אתה עולה ישר לאצילות. זה כבלות ייחודים, ישר, זה חמש דקות אתה כבר בעולם האצילות. זה... אמרתי לו, אתה יודע, בקבלה זה מאוד קשה לעלות לעולמות. אמר, בטח, אתם לא מתקדמים כמונו. אנחנו במסיבות בנפאל, ברגע אחד היינו עולים לכל העולמות. היינו הולכים לטייל בכל העולמות. אחרי שהוא סיפר לי מה זה המסיבות בנפאל, אז אמרתי לו, בוא אני אספר לך מה זה המסיבות בנפאל. אתה יודע, בכל דבר יש סוד. אמרתי לו, מסיבות זה לשון, מה זה מסיבה? זה לשון של סיבובים. סיבובים, יש בקבלה, זה נקרא עולם העיגולים, עולם הסיבובים. בטבע, מסיבות טבע, אז זה עיגולים של טבע. מה זה טבע? זה אלוקים, שם אלוקים, זה גימטריה, שם אלוקים. זה העיגולים של שם אלוקים שמגלה את הקדושה בכל הנפילות, לכן זה נקרא נפל, שנופלים שמה, מעלים את כל הניצוצות משמה, ופתאום אתה, זהו, עכשיו אתה היית בנפל, עכשיו אתה כבר תהיה עוד מעט בשיא הקדושה, אתה עוד מעט תהיה. למה? אתה מעלה ניצוצות מהנפילות הכי גדולות. במסיבות טבע בנפל, מעלים את הנפילות הכי גדולות. אז אומר רבי צדוק הכהן, דבר פלא. הוא אומר, דבר ראשון, ברגע שאדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, מתברר למפרע שכל מה שהוא עבר בחיים, כולל הכל, בלי שום דבר שיצא מן הכלל, הכל היה רצונו של הקדוש ברוך הוא, ולא רק רצונו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא גם שלח את האדם למקומות האלה. איך זה יכול להיות? מה הקדוש ברוך הוא רצה שאני אהיה במסיבת טבע בנפאל, בהודו, בתאילנד? אומר רבי צדוק, כן, הוא רצה. למה הוא רצה? כי יש דבר שנקרא לעלות נשמות ולעלות ניצצות קדושה שנפלו, נפלו לכל מיני מקומות לא טובים. ברגע שיהודי עובר דרך המקומות האלה והוא חוזר בתשובה, אז הוא מתקן תיקונים עצומים ונוראים מאוד, עצומים ונוראים מאוד. קצת נדבר על זה בהמשך, זה דבר אחד. דבר שני, הוא אומר, יש סוד בדבר, יש דבר מאוד עמוק, שאדם צריך לגלות את הקדושה ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים הם הבסונם. אדם צריך להיות בתכלית ההתרחקות מן הקדושה, ומשם, דווקא משם, הוא יגלה את שיא הקדושה. איפה אנחנו רואים את זה פעם ראשונה בהיסטוריה? פעם ראשונה בהיסטוריה, בואו נסתכל איך עם ישראל נולד ונוצר בעולם. כתוב בתחילת ספר שמות, בתחילת ספר שמות כתוב, וירד יעקב וביתו ב-70 נפש למצרים. מה זה 70 נפש? משפחה גדולה, ברוך השם. משפחה מבורכת עם ילדים. ילדים, נכדים, יעקב אבינו, יש לו ברוך השם 12 ילדים, יש לו נכדים, 70 נפש. 210 שנים עם ישראל היה במצרים. כמה עם ישראל יצא ממצרים? 600 אלף, זה רק הגברים מגיל 20 ומעלה. אבל זה בלי הנשים ובלי הילדים. וזה גם לא כל עם ישראל, כידוע, כחלק מתו במכת חושך. פירוש הדבר, שעם ישראל במצרים היה כמה מיליונים. זאת אומרת, איפה נולדנו כעם? איפה עם ישראל נולד כעם? במצרים. שם המקום שעם ישראל בעצם נולד, במצרים. איך עם ישראל נולד במצרים? אומרים חז"ל, 130 שנה עם ישראל היה בעבדות קשה, לא בעבדות רגילה. עבדות מצרים הייתה עבדות מאוד מאוד קשה. הדורות האחרונים במצרים, שזה כמה דורות, לא דור אחד, כמה דורות שילד נולד במצרים. איך הוא נולד? באיזה מציאות? באיזה תודעה? מה הוא מרגיש? מי הוא? ילד יהודי במצרים, חמוד, קטן, רובן, נולד במצרים. מה הוא יודע על עצמו? אומר דוד המלך בתהילים, אני עבדך בן אמתך. שימו לב, דוד המלך מדגיש פה משהו. אני לא סתם עבד שלך, אני עבדך בן אמתך. אמא שלי גם אמתך, היא גם שפחה שלך. דוד המלך הייתה לו כוונה גבוהה בקדושה כשהוא כתב את הפסוק הזה. אבל הוא מגלה לנו יסוד מאוד גדול, דוד המלך. דוד המלך אומר, יש הבדל בין עבד שפעם היה בן חורין ונעשה עבד. כשאדם היה בן חורין ונעשה עבד, הוא יודע, הוא מכיר את המושג של חירות. אבל יש עבד שנולד בעבדות. זה נקרא אני עבדך בן אמתך.
אני נולדתי, אמא שלי הייתה שפחה. המתחה זה שפחתך. אבל היא אומרת שכל הדורות האחרונים במצרים נולדו כעבדים בני עבדים. מה זה עבד בן עבד? לעם ישראל במצרים לא היה מושג, לא היה מושג מה זה נקרא בכלל עולם החירות. זה תודעה עמוקה מאוד. 130 שנה של עבדות קשה זה הרבה זמן. זה 4 דורות, 3 דורות. עם ישראל כבר שכח את המושג מה זה נקרא להיות בן חורין. ואדרבה, והיו מאוד מושפלים במצרים. כמו שמדרשי חז"ל מספרים לנו שהמצרים היה להם רשות לעשות לעם ישראל ככל העולה ברוחם. להרוג אותם, לשעבד אותם, להתעלל בהם. היו עבדים הכי בזויים במצרים. פתאום בא משה רבנו לפרעה ואומר, העם הזה שאתה יודע שהוא העם הכי בזוי בעולם, הכי שפל בעולם, העם העבדים האלה, אומר לו משה רבנו, זה העם שהקדוש ברוך הוא בחר בו. אומר, פרעה אומר לו, תגיד, אתה השתגעת? מה אתה בא לספר לי? תראה את כל התרבות של העולם, תראה מי העם הכי שפל בעולם, העם של העבדים האלה, שאנחנו עושים בהם מה שאנחנו רוצים כבר מאות שנים, הם כבר פה 200 שנה, וב-130 שנה הם עבדים גמורים שלנו. אתה רוצה להגיד לנו, אומר פרעה למשה, אתה רוצה להגיד לי, שהעם הזה, מישהו בכלל מסתכל עליו בעולם? מי זה העם הזה? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, וזה פלא. עם ישראל זה באמת הכתר, זה היהלום של כל הבריאה. וכי מציון תצא תורה ודבר השם, עוד מעט אנחנו נראה שכל העולם נוערים אל עם ישראל רק לשמוע איזשהו דבר השם, איזשהו דבר תורה. יגידו, עוד מעט נתניהו יתקשר לכל חסיד ברסלב, יגיד לו, אתה יודע איזה דיבור אחד בליקוטים מוהר"ן? אתה יכול לחזק אותי משהו? אתה יכול להגיד לי איזה דבר התחזקות? תגידו, אם במיקרו יתקשר לכם, תגידו לו, ביבי, תלך בדרך, לפני ישיבת ממשלה, לך תדבר קצת עם השם. אתה יודע איזה ישועות השם רוצה, מחכה לתפילות שלך. העם ישראל, שהוא התכלית שלו לגלות את האמונה, את היופי, את מלכות השם בכל העולם, שזה הדבר הכי נשגב בבריאה, עם ישראל נוצר, נולד, וכל המהות שלו בדיוק הפוך. אומר רבי צדוק, באמת, למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה ככה? אומר דבר פלא. אומר שזה נקרא, רבי נחמן מברסלב אמר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. דווקא שהאדם עובר, בדיוק את ההיפוך, אם אדם רוצה לדעת מה שורש נשמתו, שיסתכל על החיים שלו, ויראה איפה הוא עבר ומה עבר עליו, וידע שמה שעבר עליו זה בדיוק הפוך, זה בדיוק הפוך משורש נשמתו. זה סוד מאוד גדול. אם האדם היה לו איזו ירידה רוחנית או איזו מציאות מסוימת, שידע, שמה, איפה שהיית, שמה שורש הנשמה שלך, אבל בדיוק הפוך. איפה ראינו את זה? מצאנו את זה כמה וכמה, יש הרבה מקרים שמגלים את זה. אבל אחד המקרים אומרת הגמרא, מי היה גדול החכמים בתורה שבעל פה? יש לעם ישראל שתי תורות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. מי נתן לנו את התורה שבכתב? אנחנו יודעים, משה רבנו נתן לנו את התורה שבכתב. מי נתן לעם ישראל את התורה שבעל פה? רבי עקיבא. אומרת הגמרא, כל התורה כולה, הגמרא, המשנה, הגמרא, הברייתות, המדרשים, הזוהר הקדוש, הכל מרבי עקיבא. והכל מרבי עקיבא, אומרת הגמרא, במסכת עירובין. רבי עקיבא נתן לנו את כל התורה. אומר רבנו אריה הקדוש, כמו שמשה רבנו היה שורש התורה שבכתב, רבי עקיבא היה שורש התורה שבעל פה. יש איזה מקום בגמרא במסכת פסחים, שאלו שאלה את רבי עקיבא ולא לא ידע מה להשיב, אומרים התוספות שהיו מגדולי מפרשי הגמרא, אומרים צריך להגיע בגמרא שזה לא רבי עקיבא. למה? כי לא יכול להיות ששאלו את רבי עקיבא שאלה ולא ידע מה לענות. לכן אומרים התוספות זה לא, זה חכם אחר, זה לא רבי עקיבא. כל כך חכם גדול היה רבי עקיבא בכל התורה. כתוב במדרש שרבי עקיבא ידע סודות שאפילו משה רבנו לא ידע, מרוב גדולתו. רבי עקיבא, החכם הגדול ביותר בתורה שבעל פה, מתי הוא התחיל ללמוד את התורה שבעל פה? באיזה גיל הוא התחיל ללמוד את התורה שבעל פה? גיל 40. זה פלא גדול. ועד גיל 40, מה עשה רבי עקיבא? רבי עקיבא מעיד על עצמו. כתוב בגמרא, אמר רבי עקיבא, לפני שהתחלתי ללמוד תורה, אומר רבי עקיבא, לפני שהתחלתי ללמוד תורה,
אמן. לפני שהוא אומר רבי עקיבא, לפני שהתחלתי את לימוד תורה אמרתי, מי ייתן לי תלמיד חכם ונשכנו כמו חמור. אומרת הגמרא, מה עכשיו רצית מחמור? בסדר, אתה לא אוהב תלמידי חכמים, אבל כמו כלב, למה כמו חמור? אומרת הגמרא, אמר רבי עקיבא, כלב נושך לא שובר עצם, חמור נושך שובר עצם. אני רציתי לשבור את העצמות. מה זה לשבור את העצמות? את העצמיות, את הפנימיות של התלמידי חכמים, מרוב שנאה לתלמידי חכמים. תראו דבר פלא, מי אומר את זה? מי שהוא שורש כל התלמידי חכמים בכל הדורות, אומר, רגע אחד לפני שאיר בי, שהתחלתי ללמוד תורה, רגע אחד לפני זה, אומר רבי עקיבא, אני הייתי בשיא השנאה לתלמידי חכמים. והדבר פלאי. עוד מקרה אחד, שזה סיפור מאוד מופלא בפני עצמו. יהושע בן נון היה המנהיג של עם ישראל. כתוב בספרים הקדושים, יהושע בן נון היה משבט אפרים. הוא בן אחרי בן חמש דורות מיוסף הצדיק. לכן הייתה בו נשמת משיח בן יוסף. משיח בן יוסף כובש את הארץ. אומר, כתוב בספרי המקובלים, הייתה בו נשמת משיח בן יוסף. יהושע בן נון לא התחתן. עד שהוא הגיע לארץ הוא לא התחתן. למה הוא לא התחתן? והוא נער לא ימוש מפתח האוהל. 40 שנה הוא לא עוזב את משה רבנו. אין אדם בעולם יותר קרוב למשה רבנו. הצדיק הכי גדול בעולם, יהושע בן נון, לא עוזב אותו 40 שנה. טוב, אחרי שמשה נפטר, הוא נבחר להיות המנהיג של עם ישראל, אז צריך כבר להתחתן, הגיע הזמן. יהושע בן נון, הגיע הזמן. הלכו לחפש לו שידוך. הלכו לחפש לו שידוך ליהושע בן נון. מי זה השידוך של יהושע בן נון? אומרים חז"ל, רחב. מצאו לו שידוך, רחב. הרי זה... היום, אם שטחן יוצא לעשות את השידוך הזה, כזה שידוך, מן, זה לא בדיוק, כן? הוא בסכנת סקילה. שטחן יציע לצדיק הזה גדול את רחב, מי זאת רחב? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, כל ה-40 שנה שעם ישראל היו במדבר, ויהושע בן נון לא עוזב את משה רבנו, מה עושה רחב? השידוך, הבת זוג של יהושע בן נון, מה היא עושה כל ה-40 שנה? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, פרוצה מספר אחד בעולם. בסדר, עשית תשובה, החלט להתגייר, קיבלנו אותך, מקבלים. אדם, בסדר גמור, אין בעיה, אדם רוצה לחזור בתשובה, רוצה להתגייר, הקדוש ברוך הוא מקבל. מי שבא באמת, הקדוש ברוך הוא מקבל. זה לא קשה, אבל מי עשה את השידוך הזה, מי זה שיעיז לעשות את השידוך הזה? תראו לכם שיבואו היום לגדול הדור, ויציעו לו אישה שאמרו לו, הוא התחיל לברר על המשפחה שלה. יגידו לו, תראה, היא גרת צדק, אז אין מה לברר על המשפחה. טוב, בוא נברר על האישיות שלה. יגידו לו, תשמע, 40 שנה האחרונות, שאתה הנהגת את עם ישראל, היא הייתה פרוצה מספר אחד בעולם. מי עשה כזה שידוך? זה סכנת נפשות לשטחן הזה. היום בדור שלנו יורים בו בשטחן כזה. מי יכול לעשות כזה שידוך? אומר רבנו אריה הקדוש, מי עשה את השידוך הזה באמת? אתם יודעים מה שאומר רבנו אריה הקדוש? יהושע בן נון עשה את השידוך הזה. הוא רצה את רחב. למה הוא רצה את רחב? אומר רבנו אריה הקדוש, שיהושע בן נון היה כזה צדיק גדול, הוא לא ראה את החיצוניות. הוא לא ראה מה מעשיה של חז"ל, של רחב, אלא מה הוא ראה? מה זה הנשמה הזאת? מי זאת הנשמה הזאת? אומר רבנו אריה הקדוש, דבר נורא מאוד. הוא אומר, בין הנשים שבאותו הדור, היא הייתה הנשמה הכי גבוהה. איך זה יכול להיות? זה נקרא נורא עלילה על בני אדם. איך מתגלגל כזה דבר שהנשמה הכי קדושה בין הנשים באותו הדור נולדת כגויה, ולא סתם כגויה, כפרוצה מספר אחד בעולם. הגמרא המפליגה מתארת עוד כמה וכמה תיאורים עד כמה היא הייתה חשובה בתפקיד הזה. אומר רבנו אריה הקדוש, רחב באה בגלגול. למעשה, ליתר דיוק, היא באה בשני גלגולים, פעמיים. למה היא באה בגלגול? מכיוון שכשהיא הייתה אשתו של יהושע בן נון, היא ילדה רק בנות. אז היה חסר לה, בתיקון שלה, להוליד בנים. היא הייתה צריכה לבוא להוליד בנים. מי זה הייתה הגלגול של רחב? אומר רבנו אריה הקדוש, חנה, אמו של שמואל הנביא, זה גלגול של רחב. חנה, איפה רמז לדבר? זה כתוב בספר הליקוטים של רבנו ארי.
בשעה שרחב ילדה את שמואל הנביא, היא הודתה לקדוש ברוך הוא. ובתוך ההודעה שהיא הודתה לקדוש ברוך הוא, היא אומרת, רחב פי על אויביי. אומר רבנו הרי הקדוש, בזה היא רמזה שבגלגול הקודם היא הייתה רחב. חנה, חנה, הגמרא במסכת ברכות אומרת, כל ענייני התפילה של עם ישראל, מאיפה אנחנו לומדים? מחנה, מתפילת חנה. כל ההלכות של תפילה, איך צריך להתפלל. ועוד כתוב, רבנו בעצמו מביא את זה, והגמרא מביאה את זה ורבנו מביא את זה. וזה לא רק שלמדים מן הלכות תפילה, אלא חנה זכתה להגיע לתפילה הכי גבוהה שיכול להיות. זה סוד כזה, זה סוד שנקרא תפילה בבחינת דין. חנה זכתה להתפלל תפילה בבחינת דין, זו התפילה הכי גבוהה, רק צדיקים יחידים בדורות זכו להתפלל כזאת תפילה גבוהה. לכאורה זה פלא, זה פלא. חנה צריכה לרדת לתכלית, בגלגול הקודם, לתכלית תכלית הירידה, שאין ירידה יותר גדולה ממנה. למה? כדי לגלות את הנשמה הקדושה שלה. זה נקרא נורא עלילה על בני אדם. שהקדוש ברוך הוא מסובב אדם בעולם סיבובים סיבובים, וברגע שאדם מתעורר להתקרב לקדוש ברוך הוא, בפרט שזוכה ללכת בעצות נכונות, קצת נדבר על זה בהמשך, על ידי זה האדם זוכה לגלות פתאום שכל מה שעבר עליו זה היה בדיוק ההסתרה על הנקודה הקדושה שלו. אבל לפני כמה זמן מישהו בא ואמר לי, תשמע, אני חושב שאני הכי גרוע בדור. אמרתי לו, אתה בעל גאווה הכי גדול בדור. אמר לי, למה? אמרתי לו, אם אתה הכי גרוע בדור, זאת אומרת שאתה נשמה הכי קדושה בדור, אתה הכי גבוה בדור. אם ירדת למקום הכי נמוך, סימן שאתה מהשורש הכי גבוה. אז אתה בעל גאווה שאתה חושב ככה. אבל יש לך תחרות בדור הזה, אמרתי לו. אז זה פלא. מה זה כשרחב הייתה, הגמרא במסכת סנהדרין מסבירה שהיה, כשרחב הייתה לפני שהתגיירה, אז היא הייתה פרוצה. מה זה פרוצה? זה התאווה. התאווה הזאת היא, מה השורש שלה? דבקות. תאווה ודבקות. שימו לב, מה התגלה הפנימיות של כל הנשמה שלה? דבקות. אבל במי? בקדוש ברוך הוא. בדיוק אותה נקודה קדושה שיש לאדם, אותה נקדושה היא מתכסת בכיסוי. ואז כיסוי הזה מסובב אותנו בעולם עד שנגיע יום אחד משמיים יסייעו בידינו פתאום. זה כמו קליפה של אפרוח, מכסה על הניצוץ הקדוש, על הנשמה הקדושה, והאדם חי רק את הקליפה של האפרוח. הוא רק מכיר את האפרוח, הוא לא יודע מה יש בפנים. האדם לא יודע מה יש בפנימיות שלו. יום אחד הקדוש ברוך הוא אומר, הגיע הזמן. מה קרה? מישהו לקח את הביצה הזאת, את הקליפה הזאת, נתן מכה, מתחילה להיבקע. מתחילה, כמו האפרוח שפתאום צץ לאוויר העולם, פתאום צצה הנשמה הפנימית של האדם, מתגלה, פתאום מתגלה פה בן אדם אחר לגמרי, עניין אחר לגמרי. וזה פלא שעל פי רוב זה דבר והיפוכו. יש לי ידיד טוב, הוא חזר בתשובה לפני 32-33 שנה. מה היה ההגדרה שלו לפני שהוא חזר בתשובה? אז מישהו פעם הסביר לי, אולי היה לו נעים להגיד, לא היה לו נעים לידיד שלי, למרות שאנחנו ידידים טובים, הוא אמר לי הרבה דברים, אבל זה, את ההגדרה המדויקת, הוא לא הרגיש כל כך נעים להגיד לי. הוא היה נקרא הבורר של העולם התחתון בירושלים. זאת אומרת, על פי בישה כל דבר בעולם התחתון. זה אוי ואבוי למי שימרה את פיו. בעולם התחתון יש דברים טובים, יש סדר שמה. אוי ואבוי שמישהו לא ישמע בקול הרב. באמת, הוא היה אדם מאוד חזק, סיפור אמיתי, הוא היה אדם מאוד חזק. וזה פעם אחד, כשהוא חזר בתשובה, הוא היה בכלא. אז הגיע אליו איזה ערבי לטה, הוא התחיל לחזור שם בתשובה. הערבי בא, שם תמונה, לא צנועה. אז הידיד שלי אמר לו, תוריד את התמונה. אמרו, איזה 1.95 מטר הערבי הזה, איזה משוגע אחד מאיזה כפר שם, עבריין. אמר לו, מה פתאום אני מוריד כאלה? מה פתאום? זה מצווה מהדורה לשים פה. מהקוראן כתוב לשים תמונות כאלה. אנחנו בכלא. אז מישהו סיפר לי שהוא כמעט הרג אותו בכלא. הידיד את הערבי הזה. כשהוא השתחרר מהכלא, ברוך השם, אז הוא התחזק מאוד בתשובה, והתחתן, הקים בית. היום יש לו כבר, זה כבר,
ברוך השם, יש ילדים, נכדים. יש, היה לו חבר מאוד טוב. והוא ישב עוד, היה לו עוד כמה, לחבר שלו היה עוד כמה שנים בכלא. החבר שלו, אחרי כמה שנים, החבר שלו השתחרר מהכלא, והוא, הם סיפרו לי את הסיפור הזה. יום אחד הוא בא אליו הביתה, הוא השתחרר מהכלא, הם היו חברים טובים. הוא בא אליו הביתה, הוא אומר, כן, אני יודע, הוא חזר בתשובה, החבר לא חזר בתשובה. הוא בא אליו הביתה, זה היה יום שישי. הוא רואה את החבר שלו שכל העולם התחתון מפחדים ממנו, מה הוא רואה אותו עושה? שוטף את הבית. יום שישי, לרבות שבת, שוטף את הבית. הוא הסתכל, זה המלך העולם התחתון, הוא שוטף את הבית. הוא אומר, טוב, אולי אם חוזרים בתשובה, אולי שוטפים את הבית, אולי יש כזה מצווה, אולי יש כזה משהו. טוב, זה עוד התקבל אצלו במוח, התקבל אצלו בדעתו. אחרי כמה דקות, הוא אמר לו, חכה, אני תכף גם אני אשטוף את הבית, אני נדבר. אחרי כמה דקות הוא רואה את חמתו, אמא של אשתו, של הידיד הזה, היא יורדת, היא מסתכלת, ונוזפת בו, היא אומרת לו, זה לא שטיפה טובה, תשטוף עוד פעם. הוא רואה את הרבה שלו, שותק, שותק עוד פעם את הבית. הוא אומר, רגע, רגע, זה כבר משהו פה, שינוי פה של, של ששת סדרי בראשית. אני יודע, הקדוש ברוך הוא ברא את האור ביום הראשון, את השמיים ואת הארץ ביום השני. זה לא יכול להיות כזה דבר. מה זה? אז הוא ישב ודיבר איתו. למה אני מספר לכם את כל הסיפור? לפני ארבע שנים, זה היה לפני ארבע שנים באומן, ראיתי את שתי החברים האלה יושבים. מי שיודע, באומן, ביום הראשון יש אגם מאוד יפה, ועושים תשליך, בשקיעת החמה. שתיהם יושבים, את שתי היהודים האלה אני רואה יושבים על, על גבעה, מעל האגם, ושרים כאלה שירי כיסופים והרגל הקדוש ברוך הוא. כשראיתי את התמונה הזאת, אמרתי, תראה מה, מה זה נשמה יהודית. אז אני כמעט בכיתי שראיתי אותם, אני מכיר את הסיפור שלהם, אני יודע מאיפה הם באו, אני יודע מה, מה עבר עליהם בחיים, על שתי האנשים האלה. עכשיו יושבים, שרים, כאייל תהרוג על אפי כמיים, כנפשי תהרוג עליך אלוהים, בכזה כיסופים לקדוש ברוך הוא. זה, זה הסוד. זה הסוד שאדם צריך לעבור ממש הפך המציאות שלו. הפך המציאות שלו, ודווקא שם, במקום הזה, פתאום, ממש כמו ביצה. מישהו נתן מכה לביצה, פתאום רואים עולם חדש. אפרוח בוקע. ככה זה גם אצלנו בפנימיות שלנו. מישהו נתן מכה על משהו שעטף אותנו, לא ידענו בכלל כלום, ופתאום מתגלית בתוך הפנימיות שלנו איזו הערה חדשה לגמרי. פתאום אדם קם בבוקר, אומר, מי אני? ואז מתחיל כל הדרך, כל הדרך. אומר, אומר רבנו אר"י הקדוש, וזה נקרא סוד יציאת מצרים. זה היה בלילה של יציאת מצרים. לילה של יציאת מצרים, אומר, אומר רבנו אר"י הקדוש, בשם הזוהר הקדוש, רגע אחד לפני יציאת מצרים, בלילה עצמו, עם ישראל היו שקועים במם תת שערי טומאה, ולא ראו, הם לא ראו מציאות, איך הם יוצאים. מדרש חז"ל מפורש, מדרש רבה ב, בשיר השירים, אומר, אומר המדרש, עם ישראל אמרו למשה רבנו, איך אתה אומר שאנחנו נצא מארץ מצרים ואנחנו שקועים לגמרי בכל התומות של מצרים? הם לא ראו, הם לא הבינו משה רבנו איך הוא אומר להם, עוד מעט אנחנו יוצאים ומקבלים את התורה, תראה מי אנחנו, עובדי עבודה זרה, אנחנו מחפשים את התאוות של המצרים. ברגע אחד, ברגע אחד, אומר רבנו אר"י הקדוש, כתוב, ואעבור בארץ מצרים, בהגדה של פסח, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, אני השם. מסביר רבנו אר"י הקדוש, הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאכים לגאול את עם ישראל ממצרים, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו, בכבודו ובעצמו ירד לתוך מצרים לגאול את עם ישראל. מה ההבדל? זו שאלה של הזוהר והרבה מפרשים. מה ההבדל בין מלאך לבין בין הקדוש ברוך הוא? מלאכים, מלאכים זה גם דבר גדול מאוד. אומר רבנו אר"י הקדוש, אם הקדוש ברוך הוא היה שולח מלאכים לארץ מצרים, שימו לב, זה דבר נורא. אומר רבנו אר"י הקדוש, גם מלאכים היו נטמעים מרוב הטומאה שהייתה במצרים. כתוב שהפירוש הוא שלמלאך לא היה כוח של קדושה להוציא את עם ישראל ממצרים. למה? מלאך קדוש היה בא ואומר לעם ישראל, בואו נצא ממצרים. מה היו אומרים לו? כבוד המלאך, אתה ממש קדוש, אתה טהור, איזה אור גדול יש ממך. אבל אתה יודע שעוד שבוע צריך להגיע לאלכסנדריה, לקהיר,
עוד שבוע, הצגה שאנחנו מחכים לה, תיאטרון שאנחנו כבר מחכים לה חצי שנה, איך אתה אומר עכשיו שנצא ממצרים? אומר רבנו הרי הקדוש, שהכוחות של התומעה שהיו במצרים, היו כל כך חזקים, שעם ישראל לא היה רוצה לצאת מארץ מצרים. לכן היה גילוי שכינה. גילוי שכינה זה כוונה שהקדוש ברוך הוא בעצמו ירד, ואיר אור כזה, כזה אור עצום ונורא בנשמות ישראל, ובכוח ההערה הזאת עם ישראל יצא ממצרים. אבל אומר רבנו הרי הקדוש, מלאכים לא היה להם כוח להאיר בנשמות של עם ישראל מספיק את ההערה של קדושה שעם ישראל ירצו לצאת ממצרים. לא היו רוצים לצאת ממצרים. ככה כתוב בספרי רבנו הרי הקדוש. זה דבר נורא מאוד הדבר הזה. אומר, כמה זמן האיר האור הגדול הזה? האור הגדול הזה, כמה זמן הוא יהיה? שיוציא אותם ממצרים. אומר רבנו הרי הקדוש, בדיוק עד סוף היום של יציאת מצרים. זאת אומרת, יצאו בלילה, זה התחיל בחצות לילה להעיר, יצאו בבוקר, כל היום, זה תת וב בניסן, כל היום עד שקיעת החמה, העיר האור הגזול, עם ישראל הלכו למדבר, ראו גילוי שכינה. כשאדם יהודי רואה גילוי שכינה, הוא רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. אז זה אומר שלמה המלך, משכן יחריך ונרוצה, יביאני המלך חדריו. הקדוש ברוך הוא מושך את האדם היהודי. כשהקדוש ברוך הוא מגלה את השכינה, האדם רץ אחריו. הוא לא רואה את העולם הזה בכלל. הכל מתבטל. אומר רבנו הרי הקדוש, אבל כמה זמן זה עיר? עד סוף היום של יציאת מצרים. אחרי זה, ההערה הזאת הסתלקה. ואז עם ישראל מתחיל לעבוד את העבודה, עד כל העבודה של התיקון. מסביר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, זה כל מהלך התשובה של האדם. הקדוש ברוך הוא בהתחלה מאיר לאדם אור גדול. אור גדול, פתאום האדם, ברגע שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו את האור הזה, האדם אומר, אני לא רוצה את העולם הזה בכלל. כמה אנשים שברגע שהם מקבלים את ההערה הזאת, אומרים, לא, זהו, אין עולם, אני עוזב את העבודה, אני עוזב את הבית, אני הולך לגור בערים, רק בדבקות עם הקדוש ברוך הוא, כל היום רק מתפלל, לומד תורה, אני אחפש איזה מעיין, מה תאכל? הקדוש ברוך הוא יברא לי עץ חרובים. הוא ברא לרבי שמעון, הוא גם עלי יברא עץ חרובים. אני לא צריך שום דבר, רק עץ חרובים ומעיין. זה, אני לא רוצה להכיר את העולם הזה. זה, היום בדור שלנו זה לוקח שנה, שנתיים, לפעמים 5 שנים, 7 שנים, 8 שנים. אבל, אומר רבי נתן מלקוטי הלכות, תדע לך, זה יעבור, זה יסתלק. פתאום האור הזה מסתלק, ואז האדם מתחיל להילחם את המלחמה של התשובה. זה נקרא ימי ספירת העומר. הימי ספירת העומר זה הימים של התשובה. מדוע? בקרן שבשעה, לפני שאדם יצא ממצרים, לפני שהוא קיבל את האור הגדול הזה, אז אדם היה במצרים. אז זה היה במציאות שלו, הוא לא ידע בכלל כלום. אחרי שהוא יצא ממצרים, קיבל את האור הגדול, הוא התחיל להכיר את הקדוש ברוך הוא. הוא התחיל להכיר מה זה קרבה לשם. ואז, מה קורה? האדם, בזמן הזה, זה נקרא זמן יציאת מצרים. בזמן הזה, האדם באין סוף. כמה בעלים רצו לעזוב את הבית? אמרתי לה, מה עם האישה? האישה תסתדר, היא יודעת להסתדר בלעדיי. אמרתי לו, אבל אתה חתנת איתה, יש לך כתובה, ואתה חייב. אין בעיה, פעם בשנה אני אבוא לבקר בבית. בזמן הזה, האדם מלאך, הוא לא בן אדם, הוא מלאך. עבודה זה שייך לדור הקודם. זה לפני שהייתי, ושקיבלתי את האור הגדול, וכן הלאה. אבל צריך כל אחד לדעת, האור הזה עולה, האור הזה מסתלק. אבל הוא לא מסתלק לגמרי, כי נשאר הרשימו. האדם זוכר, הוא זוכר, יש דבר טוב בקדושה. יש דבר אמיתי, יש אור גדול בהתחברות. בקשר עם הקדוש ברוך הוא. ופה היצר הרע כבר, ברגע שהאור הולך, היצר הבא. כי היצר הרע רק מחכה. שאף אחד לא יחשוב שהיצר הרע יתפטר, הוא לא יתפטר. עד שלא יודעו במהדורת החדשות של ערוץ 2 שהמשיח הגיע, אז צריך לדעת, היצר הרע עוד לא יתפטר. רק מה? אתה לא מרגיש אותו עכשיו? אל תדאג. כמו שעכשיו אתה מתקדם, גם הוא מתקדם. הוא מחכה בצד. הוא עכשיו נח, צובר כוחות, עוד מעט הוא יחזור להילחם. אבל יש לנו כבר את ה... זה נקרא סוד הרשימו. רשימו זה הרושם. זה נחקק בנפש האדם, הרשימו דקדושה. אומר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, וזה עיקר העבודה של האדם היהודי. בימים האלה, בזמנים, שמצד אחד עזב אותו האור הרוחני, עכשיו הוא לא באורות גדולים,
אבל מצד שני נשאר בתוכו הרושם, הנחקק בתוכו הרושם של הקדושה, היצר הרע עכשיו בא, ופה מתחילה המלחמה. המלחמה הזאת, כל אדם חייב לעבור אותה. צריך לדעת. כל אדם צריך לעבור את המלחמה הזאת, והמלחמה הזאת לפעמים עולים, לפעמים יורדים, לפעמים מצליחים. שמעתי פעם אחד מהצדיקים שבדור שאמר דבר נפלא מאוד. הוא אמר שכל בעל תשובה וכל בעלת תשובה צריכים לדעת. מתי נקרא שאדם היהודי מנצח? מה נקרא ניצחון במלחמה הרוחנית? הוא אמר, ניצחון זה לא נקרא מתי שאתה מצליח. כל עוד האדם נלחם, הוא תמיד מנצח. הניצחון הוא, זה לא שעכשיו נצליח במה שאנחנו רוצים. אלא אם אנחנו נלחמים, זה סימן שאנחנו מצליחים. מדוע? כי אם האדם היהודי לא מתייאש, מה שעובר עליו? אומר לקדוש ברוך הוא, מה היצר עשה לי? שבר אותי, רמס עליי, הפיל אותי, מה שהוא רצה עשה בי. ואז, מה היצר רוצה? היצר רוצה את האדם היהודי שבור ברוחו, עצוב, מדוכא, הולך עם ככה עם מרירות, רע לי, מר לי, תראו מה קרה לי. אבל אם האדם יודע, סיפר לי פעם יהודי, שהוא חסיד ברסלב, ידוע, זה ידוע, שהבעיה הכי גדולה של היצר זה רבי נחמן מברסלב. יש לו בעיה מאוד גדולה עם רבי נחמן מברסלב. למה? היצר לוקח את האדם, הרבה פעמים הוא מצליח, הוא שובר אותנו. נו, הגמרא אומרת, מה לעשות? אנחנו גוף ובשר והוא מאש. אפשר, אז לפעמים הוא מצליח. עכשיו שהוא מצליח, זרק אותנו לו. זהו, אדם שוכב על הרצפה. הוא שמח מאוד ברגע שאדם שוכב על הרצפה. למה? אומר, יהודי שוכב על הרצפה, עכשיו הוא בחלק שלי. מה הוא עומד? הוא עומד מעלינו, כשאנחנו שוכבים על הרצפה, בנפילה, בירידה, הוא עומד מעלינו ואומר, נכון שאתה עצוב עכשיו, נכון שאתה מדוכה. בדרך כלל אומרים לו, כן, נכון, זהו, תראה איפה אני נמצא, אז אני מדוכה. מה קורה? מי שקרוב לרבי נחמן מברסלב, אז רבי נחמן מברסלב אמר, תראה, זה לא משנה עכשיו מה קורה לך. עלית, ירדת. אני רק אומר לך דבר אחד. עצבות, אתה רוצה להיות חסיד ברסלב? הגעת היית באומן? תראה, יעבור עליך מה שיעבור עליך. עצבות, אל תהיה בעצבות. העבירה הכי חמורה, לפי שיטת רבי נחמן מברסלב, העבירה הכי חמורה ביהדות זה עצבות. אז טוב, מי שכבר התקרב לרבי נחמן, קרה שעכשיו הוא השכיב אותו על הרצפה, והוא שם את הרגל עליו, מנצח, אומר לו, נכון שאתה עצוב? אומר לו, תשמע, אני אגיד לך, הצלחת 1-0, הפלת אותי, הכל, כן, ניצחת. אבל מה, עצבות אני לא בעצבות. אומר, אז היצר אומר לאדם הזה, תגיד, איך אתה לא בעצבות? אתה השתגעת? אז תראה מה קורה לך, איך אתה לא בעצבות? האדם צריך להגיד ליצר, תראה, אני לא יודע למה אני לא בעצבות. רק אני חסיד ברסלב, רבי נחמן אמר לי לא להיות בעצבות גם כשאני בתוך השבירות, בתוך הירידות, בתוך הנפילות הכי גדולות. היצר הבא ואומר לאדם, אתה לא מבין שאתה לא הגיוני? זה לא הגיוני שאתה לא תהיה בעצבות. תראה מה קורה לך, תראה איך הכל נחרב סביבך, איך הכל שבור סביבך. רבי נחמן מגלה לנו נקודה מאוד מאוד עמוקה. מה שהעיניים שלנו רואות בחיים שלנו, זה לא האמת. זה נקרא דמיונות. האדם רואה, תראה, בעבודה לא הצלחתי. אשתי, השם ירחם מה שהיא עושה לי. הילדים שלי, בואו אנחנו מחפר אבון, כל יום אני רץ לבית ספר שלא יעיפו אותם. אני בא לעבודה, תראה מה קורה, לי בעבודה. כל יום מתקשרים לי מהבנק, רק חובות, לא הולך לי שום דבר. אדם אומר, מה זה? הכל נחרב. לא הולך שום דבר. אומר רבי נחמן, שימו לב, הוא אומר, נדמה לך. כל מה שאתה רואה זה רק נדמה לך. למה? כי הקדוש ברוך הוא מעמיד אותך בניסיון איך אתה תרגיש ואיך תתמודד בפנימיות שלך עם מה שקורה. ברגע שאדם, ואני אומר את זה מניסיון אישי, אני אומר את זה מניסיון של הרבה אנשים, ברגע שאדם יודע להלביש משקפיים, הוא לוקח משקפיים מלביש, יש אופטיקה של חסידות ברסלב. מה זה האופטיקה של חסידות ברסלב? אני אגלה לכם סוד. רבי נחמן אמר, בדור שלנו אי אפשר לתקן את העולם. מה העבודה שלנו? לתקן את ההסתכלות שלנו על העולם. זה רק משקפיים אחרות, זה התיקון. איך אני מסתכל על כל מה שעובר? אם אדם יודע לקבל את זה באמונה, בשמחה, מה כאילו? ביזו אותי היום?
אז כל אחד מאיתנו יודעים, אם מישהו ביזה אותי היום, אז אנחנו שלושה ימים מסתובבים עם מצב רוח לא טוב, ולמה הוא אמר לי את זה ככה, וגם כשמסובבים את זה משמיים, את הביזיון, אז יודעים לפגוע בדיוק בנקודה. אז מי שביזו אותו, באחרונה, מי שקיבל ביזיונות, בפרט אם כללו אותו, אז אני רוצה להגיד לכם סוד. סוד שגילה לי יהודי בראש השנה האחרון באומן. לצערי אני לא זוכר למה, אני לא זוכר מי זה היה. אני אגיד לך למה. יצאתי משיעור והיו, כך היה הציבור מאוד גדול. פתאום ניגש אליי איזה יהודי, בתוך הציבור, אמר לי, תגיד, איך אפשר לדעת מי זה המשיח? אני הסתכלתי עליו, אמרתי עכשיו, עוד איזה מבולבל אחד, רוצה איזה סימנים על המשיח? מה, אם יש לו עיניים כחולות או לא? אז ככה שתקתי. אז הוא אמר לי, טוב, אתה לא יודע, אני אגיד לך. מי שמקללים אותו, יכול להיות שהוא המשיח. אז הסתכלתי ואמרתי, רגע, עכשיו, זה, ככה, הבנתי שהוא רוצה להגיד לי משהו. אמרתי לו, מאיפה אתה הבאת את הסימן הזה? הוא אמר לי, ממך הבאתי את הסימן הזה. אמרתי, אני לא זוכר שאמרתי כזה סימן. הוא אמר לי, טוב, אז אני אזכיר לך. אמר, אתה סיפרת באחד השיעורים שדוד המלך כל ימי חייו רצה להיות רגל רביעית של המרכבה. הוא שורש משיח צדקנו, דוד המלך. לכן המשיח נקרא, בן דוד. ודוד המלך כל ימי חייו לא זכה. מתי הוא כן זכה? כתוב, בשעה שהוא ברח מאבשלום, ושימי בן גרה יצא וקילל אותו כללה נמרצת, בשם המפורש, ונמרצת, חז"ל אומרים, ראשי תיבות, נואף, ממזר, רוצח, צר, תועבה, זה, הכל זה נמרצת. אומר, דוד המלך שתק. באותו רגע יצא בת קול ואמרה, אתה זכית להיות רגל רביעית של המרכבה. אומר, מכאן הבנתי שמי ראוי להיות משיח, סימן למשיח, מי שמקללים אותו. אז מי שלא מקללים אותו, מי שחושב שהוא משיח ולא קללו אותו בחודשים האחרונים, שידע שהוא לא משיח. אם אדם קיבל ככה ועדה קדושה של ביזיונות וכללות, יכול להיות שהוא משיח. לא בטוח, אבל זה אולי הוא הסגן של המשיח, אולי שר בממשלה של המשיח. אבל אם קיבלת ביזיונות, יש סיכוי שאתה מהקבוצה הקרובה של המשיח. אולי המשיח בעצמו. אז מישהו שאל אותי אחרי זה, סיפרתי את זה למישהו, אז אמר לי, תראה, אבל איך זה יכול להיות? מקללים בן אדם. איך יכול להיות עכשיו, מקללים את המשיח? אמרתי לו, כן. הוא צודק אותו יהודי, מקללים את המשיח. אמרתי, הוא שאל אותי, תגיד, איך הקדוש ברוך הוא נותן שיקללו את המשיח? אמרתי לו, תראה, קודם כל, אל תשכח שהקדוש ברוך הוא נתן לקלל את דוד המלך, שורש המשיח. אז כבר ראינו שזה קיים. אבל אמרתי לו, בוא נסביר לך את הסוד. וזה סוד מאוד גדול, הדבר הזה. לפעמים, בשמיים, מברכים איזה יהודי. הקדוש ברוך הוא והמלאכים יושבים, אומרים, אתם רואים, זה פלוני, פלוני בן פלוני, הוא ראוי לברכות, מתחילים לברך אותו. עכשיו, האותיות של הברכות זה בעולם האצילות. מה קורה? הם צריכים לרדת עד עולם העשייה. יש דיבור, נכון? יש ברכות. בעולם האצילות יש ברכות. האותיות האלה יש להן דרך ארוכה לרדת. עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה, וכל זה עוברים דרך מלאכים וספירות ועולמות. אז מה קורה בדרך לאותיות? הן מתבלבלות. האותיות מתבלבלות. ברכות למעלה, כשהן מגיעות למטה, פתאום הן יתבלבלו האותיות והן יהיו כללות למטה. אז צריך לדעת, כל מי שמקללים אותו למטה, סימן שמברכים אותו למעלה. זה סימן. עכשיו, אם מישהו בא ומבזה אתכם, הוא אומר, תשמע, אתה כזה וכזה, בפרט אם יש זכות מיוחדת. כללה זה זכות מיוחדת. ביזיונות, ברוך השם, כמעט לכל אחד יש. אבל כללות, זה לא כל יהודי זוכה בדור הזה לכללות. צריך ממש מסירות נפש גדולה כדי לזכות לכללות. אבל ברגע שמבזים אותך, ברגע שמקללים אותך, תהיה בשקט, תשתוק, תקשיב טוב טוב למה שהוא אומר, ותזכור. עכשיו, ממש בשנייה הזאת, בשמיים מברכים אותי. רק האותיות התבלבלו בדרך, אז הם הגיעו ליהודי הזה והתבלבלו, יהיו כללות. זה, אין ברכות יותר גדולות מזה. אם מברכים אותך, תגיד תודה, אמן, כן יהי רצון. אי אפשר לדעת, כן נכון, לא נכון, אי אפשר לדעת. אבל כללות זה ברכות בעולם האצילות. עכשיו בכיסא הכבוד הקדוש ברוך הוא מברך אותך, רק האותיות התבלבלו בדרך. אז אומר, מלמד אותנו, רבי נחמן מברסלב מלמד אותנו יסוד מאוד מאוד עמוק. צריך לדעת, זה כתוב הרבה הרבה בספרי הקבלה, בספרי החסידות. בדור שלנו, התיקונים, הבירורים, המעברים של עם ישראל מאוד מאוד השתנו. מאוד מאוד השתנו. הדור שלנו זה
באמת, אנחנו בתוך הדור, אנחנו בתוך התהליך, אנחנו לא שמים לב. זה מציאות אחרת לגמרי. היום זה לא שאלה מה לעשות. כמובן, כל אחד צריך לעשות, להשתדל, לעשות טוב, להתרחק מהרע. ודאי שלא יתבטל העבודה בעולם העשייה. אבל צריך לזכור, עיקר התיקון והעבודה שלנו זה משקפיים. איך אנחנו מסתכלים על המציאות? ואיך מסתכלים על המציאות? לדעת שכל מה שנראה בעיניים שלנו, כחורבן, כערס, ביזיונות, נכשלתי, לא הצלחתי, זה בכלל, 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 בכלל לא האמת. זה בכלל, בכלל לא האמת. מה? אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת בכלל. אדם ירד בדור שלנו לעשות תיקון. ברגע שאדם הולך באמונה, בשמחה, אתה מתקן. אתה מתקן את הכל. את כל הגלגולים, את כל מה שעברת, מבריאת העולם עד עכשיו, בדור האחרון מתקנים את הכל. אז לא הולך לך טוב? אתה חושב שלא הולך לך טוב. אתה חושב שאתה נכשל, אתה לא נכשל. אתה רק לא יודעים איך להסתכל על זה בצורה נכונה. הכל זה, עכשיו עם ישראל ירד לאיזשהו לבוש, כל אחד, כל נשמה ירדה לאיזה לבוש, לקבל את התיקון שלה. אספר לכם סיפור מעניין שהיה לי לפני כמה חודשים. הגעתי לשיעור בבת ים, אחרי השיעור, והראש כהל, ראש הישיבה שמה, הוא ידיד טוב שלי, חבר טוב שלי. אחרי השיעור ניגש אליי איזה יהודי, ואמר לי איזה דבר תורה. עכשיו, היהודי הזה שבא, ניגש אליי להגיד דבר תורה, יהודי, ברוך השם, נחמד מאוד, באמת גם אמר דבר תורה נחמד, הוא גם נראה אדם מאוד נחמד, גר לבוש ג'ינס, חולצת טריקו, עם כיפה. בסדר, שמעתי את הדבר תורה, נהניתי, בסדר. אחר כך שנסענו הביתה, הראש ישיבה החזיר אותי הביתה, אומר לי, תורה, אתה זוכר את היהודי הזה שאמר לך את הדבר תורה? אמרתי לו, כן. הוא אומר, בוא נספר לך סיפור. הוא נשוי 25 שנה, היהודי הזה. 12 וחצי שנה הוא בבית, 12 וחצי שנה הוא ברחוב. אמרתי לו, למה הוא ברחוב? אשתו מגרשת אותו מהבית. ומה הוא עושה? הוא אומר שהוא, מתי שהיא מגרשת אותו, הולך לחזק אחרים. וכשהוא חוזר הביתה, היא קוראת לו הביתה. כשהוא חוזר הביתה, מה קורה? הוא אומר, כל היום היא רבה איתו. ברוך השם, זכה, לאישה טובה. החברים שלו אמרו לו, שנים, אמרו לו, תתגרש. הוא אומר, לא יודע, הוא תמיד אמר משהו בלב, אומר לי, לא להתגרש. סיפור אמיתי. לפני, ככה הוא מספר לי, הראש ישיבה מספר לי, כמה חודשים לפני זה, לפני שהשיעור שהיה, אומר, היהודי הזה בא אליי בבוקר, אומר לי, תשמע, חלמתי חלום נורא היום בלילה. תפרש לי את החלום הזה. אומר, קודם כל זה לא היה הרגשה של חלום, זה כאילו חזיון, כאילו אני במציאות אמיתית. אומר, בחזיון הזה, אני פתאום רואה אישה מאוד יפה, צנועה, מעודרת, מאוד יפה, ניגשת אליי ושואלת אותי בחלום, אתה מכיר אותי? אמרתי לה, לא. אומרת לו, אני אשתך בגלגול הקודם. היא אומרת לו, אתה יודע למה אתה סובל? אומרת לו, אתה בגלגול הקודם, אתה היית ראש ישיבה, תלמיד חכם עצום. אתה עזבת אותי, לא דאגת לפרנסה שלי, מרוב הלימוד התורה שלך, לא דאגת לי. הייתי נשארת ימים, תקופה מאוד ארוכה לבד, לא דאגת גם לפרנסה, סבלתי גם מבדידות, גם מעניות. אתה לא היית צריך, אתה צריך היית לתקן את כל הצער שהיה לי בגלגול הקודם. לכן אתה עובר את כל מה שאתה עובר. היהודי הזה בא לראש ישיבה, הידיד טוב שלי, ואמר לי, תגיד, אני מרגיש שהחלום הזה, אני הרגשתי כאילו זה מציאות. הידיד שלי אמר לו, זה חלום אמיתי. אחרי שהוא סיפר לי את זה, אני אגיד לכם מה היה הלימוד הגדול שלמדתי מזה. תראו, יהודי מסתובב בבת ים, ג'ינס, חולצת טריקו, מחזק, הוא מאוד מחזק אחרים, אומר דברי תורה. היהודי הזה, באמת לאמיתה, הוא ראש ישיבה. הוא תמיד חכם עצום למעלה. הוא ירד לעולם לתקן את הדבר הפרטי הזה. האם לא היו מגלים לו את זה? מי היה יודע כזה דבר? מי היה יכול... אין רוח הקודש. אולי יש צדיקים יחידים, גם לא מגלים לנו. מי יכול לדעת כזה דבר? לכן, אומר רבי נחמן, אומר לנו, תבין, מה שעובר עליך, זה בדיוק מה שצריך לעבור עליך. זה הרפואות הכי הכי אמיתיות שהקדוש ברוך הוא שולח אליך. מה נשאר לנו לעשות? מצד אחד, להשתדל, סור מרע, עשה טוב, אבל זה במעשייה. אבל יותר חשוב זה איך אנחנו מקבלים בפנימיות את כל מה שעובר עלינו. איך לקבל את זה בשמחה, באהבה. העיקר זה
העיקר זה, זה הנקודה הפנימית. הנקודה הפנימית זה למצוא את כל העצות, את כל הדרכים. איך אני מתחבר עם הקדוש ברוך הוא? מה הכלי, מה הדרך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? היום, בדור שלנו, וזה רק הולך ומתעצם, זה הולך ומתעצם מאוד, זה אין היום כמעט בשום מקום, בשום מצב, וזה תהליך שאנחנו נמצאים בתוכו, אין קרקע יציבה. הכל הולך ורעידות אדמה, זה רעידות אדמה. אנשים שלפני כמה שנים היו רגילים לחיות על דרך חיים מסוימת, השקפה, ערכים מסוימים, מרגישים הכל מתמוטט. הכל נשבר, הכל מתמוטט. מה נשאר לנו לעשות? לפני הגאולה, אומרים חז"ל, יש חבל אחד. ואין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. לתפוס את החבל של האמונה, לתפוס את החבל של האמונה ולדעת, אין עוד מלבדו. ברגע שאדם זוכה להגיע לנקודה של ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, הוא מקבל את כל הכוחות, את כל היציבות, את כל השמחה, לעבור את כל מה שצריך לעבור. אין היום דרך אחרת. אנחנו עדיין בתוך התהליך. עוד מעט, זה הולך וקורה, אבל עוד מעט אנחנו נראה. אנשים, לא יהיה להם חיות משום דבר. אדם יכול להיות לו מיליארד דולר. כולם מכבדים אותו, מדברים עליו בחדשות, הוא שר בממשלה, אומר אף אחד מהכיתה שלי מבית ספר עממי לא תהיה שאני אהיה שר בממשלה. וכולם מדברים עליי, אתם זוכרים את רובן, שלמדתי איתו בכיתה א', והוא כולו חי מהכבוד הזה. עוד מעט לא יוכלו לחיות מזה. הקדוש ברוך הוא לוקח את החיות מכל המציאות. הוא לוקח את החיות מכל המציאות. למה? כיוון שסוד הגאולה זה דוד המלך. דוד המלך 70 שנה בורח, לאן הוא בורח? הוא בורח בהתחלה מהפלישתים, הוא בורח משאול, הוא בורח מאבשלום. לא, הוא לא בורח, הוא רץ אל הקדוש ברוך הוא. כל זה סיבות שדוד המלך, הכל זה היה לרוץ אל הקדוש ברוך הוא. לכן הוא שורש הגאולה ושורש המשיח. היום בדור שלנו אנחנו עוברים את זה. אנחנו עוברים את זה בצורה מאוד מאוד חריפה. לוקחים לפעמים לאדם את הכל, אבל מה לא לוקחים איתנו? את העינה של האמונה. חודש ניסן, ביום ראשון ראש חודש ניסן, כתוב בתורה, החודש הזה ראש חודשים לכם לחודשי השנה. מה זה החודש? מה זה המילה חודש? חדש. התחדשות. כל הנקודה שלנו, של האדם היהודי, זה הנקודה של ההתחדשות. חודש ניסן זה כל הבריאה מתחדשת. אומר רבנו אורי הקדוש, הנשמות מתחדשות בחודש ניסן. עכשיו צריך ללכת, חודש ניסן, צריך ללכת, מראש חודש ניסן, עולם חדש. זה ראש השנה. הרי יש שתי ראשי שנה, בראש חודש ניסן ובראש חודש תשרי, הגמרא אומרת. אז בראש חודש ניסן צריך לדעת כל השפע יורד שפע חדש לגמרי. מה אנחנו צריכים לעשות כדי לקבל את זה? לרוץ אל השם. זה ללכת להתבודד, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. עם מי שיכול ללכת לשדות, לים, מי שלא יכול, בבית, לא משנה, איפה שאדם. הדיבור עם הקדוש ברוך הוא עושה כלים לקבל את האור של השם. החודש הזה צריך לדעת, צריך הרבה הרבה להתחזק, להגיד לשם, אתה אבא שלי ואתה אח שלי ואתה חבר שלי, אתה תומך בי, הכל זה ממך, תחדש אותי, תשמח אותי, תן לי את הכוחות לעבור את הכל. אדם שיתרגל ללכת עם הדיבורים, עם האמונה ועם התפילה, עם הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, יקבל אין סוף כוחות לעבור את כל מה שצריך. צריך לדעת, הכל הולך, זה תהליך, כתוב בספרי הקבלה, שהקדוש ברוך הוא מוציא את החיות מכל דבר, זה לאט לאט, זה כמו שאיבה כזאת, איטית, רואים, אין חיות, עוד פעם, בעוד דבר אין חיות, ועוד דבר אין חיות, עוד מעט לא יהיה חיות בשום דבר. אמרתי לפני כמה זמן, בירושלים הקמנו עמותה לייעוץ לשרים, לראש ממשלה ולשרים, עמותה של ברסלב, שמעתם על זה? עמותה חדשה, אנחנו לא רוצים לבחירות, אנחנו לא רוצים להיבחר, אנחנו רק מציעים שירותי ייעוץ לנתניהו, למי שיבחר, לראש הממשלה ולשרים, אנחנו מציעים בחינם, זה לא יעלה להם כסף. למה? אנחנו יודעים עוד כמה חודשים, נניח אם יאיר לפיד ייבחר להיות שר, עוד כמה חודשים ירים את טלפון חסיד ברסלב, תגיד, תשמע, אין לי חיות, אני לא מרגיש כלום, יש לך איזה דיבור להגיד לי, אתה יכול להגיד לי משהו לחזק?
צריך להגיד לו, יאיר, אמרנו לך, אמרנו לך ללמוד כל יום 5 דקות השתפכות הנפש. למה אתה לא לומד בשיבת נפש? תקבל קצת חיות. ביבי נתניהו, הוא יקבע חוק בממשלה. ישיבת ממשלה לא מתחילה בלי 5 דקות של ליקוטי הלכות. ישיבת נפש, חייבים שיחת התחזקות. לא, לא, לא יגידו איזה דיבור של התחזקות, לא יהיה להם חיות לממשלה. זה הייעוץ הראשון שאנחנו רוצים לתת להם. זה בחינם אנחנו נותנים להם את זה. הייעוץ השני זה שבגלל שלא חסר להם כסף, שכמה שרים, אני לא יודע כמה שרים יהיו בממשלה, אני מקווה שיהיו 24 שרים. אתם יודעים כמה שרים אמורים להיות בממשלה? עוד לא יודעים, נכון? זה תלוי מכל הטוב ובואו שיקרה. לא, חייבים להיות 24 שרים. אתם יודעים למה? יש 24 בתי דין למעלה. צריך 24 שעות ביממה. אנחנו רוצים שיהיה סבב, כל שר עושה שעה התבודדות ביממה. שהשרים ימלאו שעה, את ההתבודדות במשך היום. בעזרת השם, ליד החדרי ממשלה יהיה חדרי התבודדות, ושר ירגיש צמצום, יוכל להיכנס לחדר, לדבר קצת עם הקדוש ברוך הוא. עוד מעט, לא יתחילו ישיבת ממשלה, בלי קצת לדבר עם השם. מה יקרה? יתחילו ישיבה ולא יהיה התבודדות? זה ישר, יאיר לפיד יגיד לביבי, ביבי, אין לי חיות היום. אז ביבי ינזוף בו, יגיד לו, יאיר, אמרתי לך, אתה לא מגיע לישיבת ממשלה בלי התבודדות. אתה לא התבודדת היום, אז אין לך חיות. אז צריך לדעת שזה, היום אנחנו אומרים את זה בבדיחותה, אבל עוד מעט זה כבר לא יהיה בדיחותה. עוד מעט, מדוע? כי הספרי הקבלה מגלים לנו. למעשה זה כבר כתוב בגמרא, כי הם יותר מרחיבים. עם ישראל יגיע למצב שיגיד, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. כשאדם עכשיו מקדים את כל זה, כשאדם מקדים את זה, כשאדם הולך עכשיו ומתרגל, מתרגל להתקשר, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, לדבר עם השם, היום זה פלאפון חינם, שיחת חינם, אפשר ברחוב, היום זה לא בעיה, אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא ברחוב, לוקחים פלאפון, אתה יכול לדבר. כשאדם מתרגל לבוא לנקודה הפנימית הזאת של האמונה, לנקודה הפנימית הזאת של הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, לאט לאט הוא ירגיש עניין אחר לגמרי. אורך אחר לגמרי מהיר לו בחיים. זה כל יום שעובר, אנחנו הולכים ומאבדים את היכולת שלנו להנהיג את עולם העשייה, לשלוט את עולם העשייה. זה עולם אחר, זה יורדים עכשיו עניינים אחרים לגמרי. זה עכשיו זה בכלל בירורים אחרים, תיקונים אחרים. והעניין שלנו זה הכל זה העניין של ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. והצדיקים מלמדים אותנו את הנקודה הזאת, ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים ובחסדים גדולים. רק רוצים להגיד אולי הודעה לסיום. הודעה וחצי לסיום. אני מאמין שאתם רואים את זה בכל מקום, אבל מכיוון שאנחנו, ברוך השם, השם זיכה אותנו במתנת חינם לעסוק בשיעורי תורה וזיכוי הרבים, אני רוצה להגיד לכם, רואים שיש באמת מהפכה אמיתית בעם ישראל. עם ישראל, בכל מקום יש צמאון לא טבעי, זה בעצם באמת, זה אור שיורד לעולם. הנשמות מקבלות את זה. זה לא שעכשיו צריך, זה לא שמשכנעים מישהו. זה פשוט אור רוחני שיורד לעולם. וברוך השם מאוד צמאים לשמוע דברי תורה. יש לנו בחוץ דיסקים, שזה לא הרבה כסף, כל אחד לפי יכולתו. אחד המרבה ואחד הממית, כתוב בפרשת מחצית השקל, אחד הממית לקחת דיסקים, גם מי שרוצה לשמוע בוודאי בשמחה, וגם לקחת להפצה. כי היום אי אפשר לתאר, ברוך השם, הדיבורים של אמונה, של תפילה וההתחזקות שרבי נחמן מלמד אותנו ומגלה לנו, זה ממש הרפואות של הדור שלנו. כל כך אנשים שמחים בזה, ואנשים חיים שלמים מתהפכים בעקבות זה. לכן זה מצווה, זה עניין מאוד מאוד גדול לקחת דיסקים להפצה, לא להתעצל בזה. אבל הייתי לפני כמה זמן, אצל הרב שלום מרוש, הדין מאוד טוב שלי. אז הוא אמר לי,
אמר לי, אני אומר לך, ככה אמר לי, אמר, אני אומר לך, יש, לכל אדם יש חדר ליד הבית דין של מעלה. בחדר הזה יש שם האוצר של דיסקים. כל דיסק שאדם מפיץ, ברגע שהביאו את האדם לבית דין של מעלה, הדיסקים יתחילו לצאת החוצה. יתחילו לצאת החוצה, והדיסקים בעצמם ילמדו זכות על האדם הזה. זה, אמרתי לרב שלום, אני יודע שהדבר הזה אמת לאמיתה. היום העניין של להפיץ תורה, בפרט את התורה של הצדיק שמחזק אותנו, נותן לנו כלים, נותן לנו עצות, זה דבר כל כך גדול, דבר כל כך גדול, שאי אפשר לתאר. תראו כמה אנשים קיבלו במקרה דיסק וכל החיים שלהם התהפכו בעקבות זה, אי אפשר לתאר את הדבר הזה. לכן אנחנו צריכים בעזרת השם להתחזק, כל אחד כמה שהוא יכול. יש ערכות, זה 100 שקל ערכה, אפשר לקחת כמה אנשים ערכה אחת ופשוט לתת, לתת את הדיסקים, וזה כבר עושה את הפעולה שלו, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים וחסדים גדולים.